לישות הממסדית אין עניין לשנות את הדברים. אלא אם השינוי הזה מגיע מלמטה. נשים מצביעות ברגליים ומענישות את בית החולים כלכלית, או אנשים אחרים, משפטיים. בכל אופן שינויים באים מלמטה. אז הנה, להימנע מהליכים מדפוסי עבודה עלולים להזיק, לשם תמיכה מדעית. צעד 10, לשאוף להשגת 10 הצעדים להנקה מוצלחת, כפי שתוארו בבייבי פרנדלי הוספיטל, על ידי ארגון הבריאות העולמי, World Health Organization UNICEF, הקרן העולמית להגנת הילד, בייבי פרנדלי הוספיטל אינישייטיב. זה פשוט מסמך עבודה, כן? צריך לעבור עליו. אוקיי, בסדר. אז הנה הטקסטים. יש לכם תוכנית לידה נפרדת. צריך להיות מצוין בתוכנית לידה שלנו, של האימהות. אתם מבינות מה קורה פה? זה עבור חדר לידה. וזה עבור תינוקיה. אז בחדר לידה צריך להיות מצוין המועד תזמון של חיתוך חבל הטבור, ויותר מכך חילוקו בקלם, כן? כי אנחנו מכירות את הטריק. מתי נתת לך חבל טבור? תוך חצי שעה, סבבה, אין בעיה, אני רק שמה פה את הקלם. ודם טבורי, תשאול ודגימה למחרת. כי ברגע שלוקחים דם טבורי למאגר ציבורי, מגיעה אחות של מד"א, מתחילה למלא איתך שאלון. את אמורה לעשות מאוד עם התינוק שלך, אבל שנייה, הוא יחכה בעיניים בתקרה. אז לבקש לעשות את הבדיקת דם ואת התשאול למחרת. ושירות לדאוג כמובן כמה שאפשר ולא מבין, אלא אם כן האמא הזאת לא בבית. אז אין שום תעבור מדיניות. וזה עכשיו לתינוקיה. מדיניות חלב אין בלעדי ופתרונות גורמי. אם אני מוכנה שהתינוק שלי כך מוצץ, אני מוכנה שהתינוק שלי יעלה אותי להנקה, לא יעלה אותי. מדיניות חברה בטיפול רפואי, כתוב פה כל מה שתינוק יפגוש, מדיניות ליווי בטיפול רפואי, או הימנעות ממנו. כן, צריך לדבר על אבא מלווה או אמא מלווה, למשל, אני לא רוצה שיעשו לתינוק שלי חיסונים שאני נמצא, כן? אני לא רוצה שיעשו לך. אני לא רוצה שיעשו לך חיסונים, אני לא רוצה שיתנו, כן, כל הדברים האלה. ומדיניות למידת הטיפול הראשוני רוחצים, מחתלים, חיטוי טבור. אני קודם כל צריכה להחליט אם אני רוצה את זה, ושנית, אם אני רוצה ללמוד. ואני מטריה ואני רוצה ללמוד, אני עושה מחתלים תינוק. אני עושה להתעסקם עם טבור. אז כל זה צריך להיות בתינוקיה. הלאה? טקסטים שיש לדבר ולהמחיש בקורס, עם מכניזם של תנועות העובר בלידה. אני לא אעבור את זה עכשיו, אתם באמת כבר מכירות את זה היטב. זה מאוד מאוד עוזר להנכיח את הישות השלישית. כן, אני זוכרת שאנחנו למדנו להיות מדריכות להכנה ללידה, ואז העובר מסתובב ויוצא. זה מה שלימדו אותנו, לא היו... כלום לא למדנו מזה, שום דבר, אף שקף שכזה, כלום. באמת, פשוט שערוריה. זה מה שלימדו אותנו לפני 20 שנה, כלום. העובר מסתובב ויוצא. כלום, פשוט. לא יענה. טקסטים בעל פה, אנטומיה אימהית ועוברית, זה גברים נורא אוהבים. תנו להם מודל, כן? קוטר כזה מול קוטר כזה, הקוטר הרחב נכנס, זה יוצא, ואז הם הופכים לתומכים תודעתית בלידה. אם הם גם מאוד אוהבים גאדג'טים, נניח טנס. כן. את רואה איך בני זוג מתייחסים לטנס? כן, ישר הגבר יודע. ישר הגבר יודע. טיק, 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 תעשי ככה, יש לי פה אחד. יש לך? אני רואה שאת אוהבת, לא, פשוט לא הספקתי להחזיר אותו. אוקיי. מהלידה. אז העניינים האלה, המכניים לכאורה, עשויים לרתום את בני הזוג מאוד. וברגע שיש למלווה בלידה, מלווה, ומה זה
זה רלוונטי בלידה? זה רלוונטי משום שזה תומך תודעתית בקיומה של הישות השלישית. יש מספיק תומכים, כאילו איך זה במהלך לידה יכול... כי ברגע תראי, רוב התומכים האורגניים הם בני זוג, הם גברים. ברגע שלימדת אותם את העיקרון המכני, המוח שלהם בידיים שלך. הם רואים את התינוק. ברגע שהם מבינים, הם רתומים, הם שלך. את אומרת להם, מה התינוק עושה עכשיו? אחד הדברים החכמים בעיניי לעשות זה להביא את המודל הזה לחדר לידה. אישה שיש לה כאב מסוים, בצד מסוים, את לוקחת את התינוק, את מדגימה באגן. תראי, המיילדת אומרת לך, התינוק ב-ROA פלוס 1. את אומרת לאישה, את רוצה לראות איפה התינוק שלך נמצא? ואת מדגימה לה עם הדגם הזה. עדיף, יש דגם קטן יותר, שהוא ממש פיצי כזה, אולי אני באמת אקנה אותו. את מדגימה לאישה ואת מראה להם מה קורה שם, הם רתומים, המוח שלהם כבר עושה את הדמיון המודרך, הם מבינים, את מרגישה את זה פיזית, את מבינה לאן את צריכה ללכת, את יחד עם התינוק שלך בתודעה, זה כבר לא הוא שעושה לך, אתם יחד בעבודה הזאת. וברגע שבן זוג רואה את הדבר הזה ומבין את העיקרון, אין לי מילים אחרות, הוא שלך. הוא לא יכול לעזוב את זה. הוא לא יכול פתאום להגיד, כואב לנורא וזהו. זה כבר לא כואב לנורא וזהו, יש לתודעה שלו כיוון. הוא עוזר לקדם את הלידה. הוא שותף. התודעה שלו תומכת בתהליך בהתקדמות. יש לה כיוון. תראה אם זה עובד בשבילם. פשוט גברים מאוד אוהבים מכניזמים. לגו, שחק בלגו. ממש, תסביר להם עיקרון, put the ball in the basket, והם שם. תראי, תנסי, לא יעבוד, לא כסף. יש כל כך הרבה, יש כל כך הרבה דברים ללמד, ודרכים להתייחס, ובסופו של דבר נכון, אבל אל תדאגי, בסופו של דבר, בגלל שאנחנו עכשיו עוסקים בצמצום ובבניית מודל, דברים מאליהם יתבלטו וינשארו. כי ה-say שיש לך להגיד לעולם הלידה הוא say מסוים. יש את כל מה שיש לומר, ויש את האופן שבו, את הדבר שאת תעשי. וגם לכל זוג זה משודר אחר. צריך לזהות בקבוצה, איך ברגע שמתחילה תנועה שמשעמם להם, השפת גוף שלהם מדברת אחרת, צריך מיד להכניס איזה גימיק. לא, כי באמת לפעמים מה שנקרא שפע הוא דבר מרפא ידיים. אומרת לעצמך, אוקיי, מה לעזאזל אני הולכת לעשות? יש כל כך הרבה חומר, כל כך הרבה אפשרויות. וכל הזמן דיאלקטיקה כזאת עדינה שבין האוקיינוס ובין החוכמה של פינצטה, לדוג ולהביא לכאן מה שאת רוצה. וברגע שברור לך מה את רוצה להביא לעולם הלידה, מה ה-say שלך, מה הכלי החזק שלך לשיפור הלידה, דברים איכשהו מתכנסים. זה גם, אני חייבת להגיד לכם שכמו שלידה זה לא מטלה שלך מלבד, העובר עוזר לך בלידה, גם קורס הכנה ללידה. זה לא משהו שאת שולפת מעצמך ועושה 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 ואת לבד באיזה חלל וירטואלי. יש סימביוזה בינך ובין קבוצה. הקבוצה שולפת ממך את הדברים הנכונים בזמן הנכון. כמו שאת מלמדת יוגה, יש דברים שאת שוכחת, ופתאום הקבוצה מוציאה את זה ממך, והשיעור מקבל איזושהי אותו דבר. אבל זה באמת, התחושה עכשיו היא תחושה של עומס, כי בלמידה יש את, וואו, זה חשוב, זה חשוב, זה חשוב, זה חשוב. אבל זה ירד, זה יתפרק, כי לאט לאט יזדקק לך העיקרון של מה הדברים שחשובים לי. וגם הם קצת תשתנו, כי קבוצה תעלה צרכים אחרים. והקבוצה תכתיב לך, תראי, זה תוך כדי תנועה. זה מספק בסופו של דבר, תראי, שתעשי שינוי.
גם אם שכחת פה ושכחת שם, הבאת איזושהי מהות, וגם אם לא זכרת, הקבוצה מוציאה ממך. יש להם עניין, הם שותפים בלידה של הקורס, הם שולפים ממך, את לא לבד. זה לא כזה. כמו שמתנות בדוגמאות של סוגי קורסים, כאילו שאת בסוף למה את מתחברת יותר? אמרתי, רגע, אבל אני מתחברת פה לכולם, איך אני אבחר? גם משהו ש... נכון, זה שלב שהוא כאוטי, אבל את לומדת את זה תוך כדי תנועה. את גם תראי, תקליטי את עצמך, או תקשיבי לעצמך, או תייצרי סרטונים, או תייצרי איזשהו רפרנס שיבנה תוך כדי לימוד, את תשמעי פתאום מי את. חלק מהצבע שלנו מתגלה לנו שאנחנו מייצרים את האוטפוט. אפילו אם יש מבוכה ובלבול, השלד הזה הולך ונבנה והוא נעשה ברור יותר עם השני. אוקיי. עכשיו, באמת לגבי היתרונות של הסברת המכניזם, אז קודם כל אמינות. כן, זה מאוד מרגיע אנשים. תראו, ככה זה עובד, אנחנו לא המצאנו את זה, גם הרופא יודע את זה, גם המנהלת יודעת את זה, וגם אתם תדעו את זה. אנחנו נדבר על שפה משותפת ועל בסיס ובסיס אינטרנציסטי. אין כאן מישהו שלא מסכים עם זה. המחשה של חשיבות התנועתיות האימהית ובעקבותיה העצמה של תחושת המסוגלות האימהית. מנטלית ופיזית. אם אני מבינה שהעובר צריך לעשות את האפליקציה הזאת, אני מבינה את זה. אני לא סתם עושה תנועות אגן. כן, יש את עושה תנועות אגן בלידה, ויאללה. זה לא זה. ברגע שאנחנו מבינות את המכניזם, כן? זה כבר אימתן. אנחנו הרבה יותר מצומצמות וחסכניות ורתומות לתהליך. העצמה של תחושת המסוגלות האימהית ללדת היטב, דמוקרטיזציה של הידע, חילוץ מוקדי הידע הלידה מתוך הגילדות הרפואיות, זה כבר עניין אידיאולוגי, דמוקרטיזציה של הידע. אני כמדריכה להכנה לידה לא ידעתי כלום על לידה מהמכניזם של לידה. למה? כי הייתה דיקטטורה של ידע. כי ידע הזה הסתתר בתוך ספרים, ועד שלא חפרתי לדוקטור בר במוח ואמרתי לו, בבקשה תגיד לי, תראה לי, לא ידעתי מה לשאול בכלל. עד שהגעתי כן, המכניזם, זה מה שאני רוצה. זה לא, כן? זה לא מישהו הסתיר ממנו, אבל זה מוסתר. אז יש כאן באמת מניע אידיאולוגי של דמוקרטיזציה, שיפור מיומנויות הידע, קריאת מעטה הבורות השרלטנית, ומתוך כך הצהרת רפואת המידע. טוב, אלה באמת עניינים שהם אפילו נוגעים באידיאליזם המקצועי שלנו. נכון שיש להם מדריכה להכנה ללידה מין הילה כזאת של, אני יודעת, פחות או יותר, באופן כללי. מין מישהי שלא ממש מבינה מה קורה שם, נכון? היא באה כדי לעשות כל מיני עניינים שוליים שנשים טובות בהם, עניינים של בחסד, עניינים של סושיאלייז, עניינים של עובדת סוציאלית, עניינים שהיא באה להרגיע, היא באה... אווירה טובה. מה? לעשות אווירה טובה. לעשות אווירה טובה, לעשות כל מיני דברים לא ענייניים. הידע נשאר בגילדה. לא. הידע כבר לא בגילדה. ולא רק שהוא שלנו, הוא צריך להימסר לציבור. לכל אישה הזכות המלאה לדעת את הלידה שלה מבפנים, לדעת זה להכיר מבפנים. אז זה נותן לנו באמת סיבה טובה להזמין את הידע הזה לתוך הקורס. המודל ההורמונלי, למה כדאי באמת להנכיח אותו? ההוכחה האמפירית שיש לנו בין גוף ונפש, והבנה והנכחה של התקשורת בין האמא והעובר. איך נסביר אותה ללא המודל ההורמונלי? אין לנו מודל אחר. זה המודל, להסביר את הקשר בין אמא ובין הישות השלישית בלידה. זה המודל המרכזי שלנו.
הטמעת חשיבות חלון ההזדמנויות של התקופה שמיד לאחר הלידה. אנחנו באמצעות המודל ההורמונלי, אנחנו מספרות על ולנה שמיט, על רמת אדרנלין גבוהה פי 5 בגוף של אדם מבוגר, פי 15 אצל טייס קרב, אני כבר לא זוכרת את המספרים, כל מה שוולנה שמיט. עם כזאת מוכנות אנחנו יכולות להסביר את החשיבות של חלון ההזדמנויות. אם אנחנו נגיד לאמא, תשמעי, לא כדאי שהמתנדבת של מד"א תיקח לך בדיקות דם, כי זה זמן לבונדינג, זה זמן לכיף. כיף אפשר לעשות גם בפיפניקות 3 שנים. אם אנחנו רוצות ברצינות למכור את חלון הזמן הזה, ולומר שאין לו תחליף, שהנפש נמצאת כמו בטון רך שעליו ניתן להטביר דפוסי ליבה, זה לא שניתן. הדפוסים האלה יוטבעו שם, כי המצב ההורמונלי של העובר או של הילוד אחרי לידה מביא את הנפש למצב של בטון רך. וזה מה שיקרה, יהיה שם אימפרנט, תהיה שם הטבעה. השאלה מה תהיה ההטבעה הזאת? אם היא תהיה אקווריום, גריל, נאון או נשימות של אימא, חום גוף של אימא. כל הדברים האלה, הבונדינג, הפליאה, מה יטבע כדפוס כחול, כבלופרינט. דפוס כחול שדרכו הוא יתפוס את כל חוויות החיים שלו. מי האמא שלו? האם זאת הישות האורבנית, המדיקלית, או האנושית? המודל ההורמונלי עוזר לי למכור את החשיבות של חלון ההזדמנויות הזה. כן? זה ההבדל בין זה זמן שלכם לבונדינג, כאילו זה חמודי מודי, זה לא חמודי מודי, זה כל העתיד שלו, של התודעה שלו. שיפור מסוגלויות התקשורת בעבודת הצוות של האמא והנוכחים בלידה, גם בילדות שמומש לא מעולם. אם אנחנו מדברים בלייברלנד, בצפת ההורמונים, אנחנו מסוגלים לעשות שיפורים הרבה יותר משמעותיים, כולם מגויסים עבורם. אם אנחנו יודעות שהאימא הזו עכשיו ברמת אנדורפינים מאוד גבוהה, אנחנו יכולות לדבר בצורה קצת יותר יעילה עם הצוות שיש לו מחויבות מסוימת למודל ההורמונלי על חשיבות אמינות האורות. אני רוצה לשאול שאלה. על הטמעת החשיבות של חלון ההזדמנויות. כן. נגיד שמישהי יודעת שהולכת להיות לה לידה התערבותית, או שהיא פשוט מתכוננת לאופציה הזאת, כי היא אומרת שזה... או אפילו אחרי לידה. כאילו, מה את עושה כשהאופציה המושלמת לא באה לידי ביטוי? איך את מלווה אימא שהתינוק שלה כרגע אובייסלי עובר לא את החוויה האולטימטיבית, והיא תופסת את זה בתור וואו, פספסתי את ההזדמנות לבונדינג, ואלה הדברים הראשונים שהוא רואה, ואלה החוויות הראשונות שהוא... אז תכף אנחנו נדבר על זה, כי יש פרוטוקול של second best, אם לא האור של האמא, אז האור של האבא. אם לא אמא ולא אבא, אז לפחות אני כנוכחת בלידה, אני כדולה. אני יכולה לעשות הרבה דברים, אמנם אסור לי להרים אותו הרבה פעמים, אבל אני יכולה ללוות את הנשמה שלו, את התודעה שלו, כל אחת והתפיסה שלה, את הישות השלישית, ותכף אנחנו נעבור על זה, אבל באמת יש לנו תמיד את ה-second best. אם האמא לא פנויה, אם האמא בהתאוששות, אז מי נוכח? מה שקורה לתינוק, התינוק צריך להיות סגור ונוצר איזשהו מצב חירום ואפשר לגעת בו. גם אם יש מצב חירום, ניתן לעשות... הם לוקחים אותו, הם לא מאפשרים בכלל. ליווי תודעתי. כן, לגמרי. אנחנו שם. גם, נגיד, אני דיברתי על זה מישהי אתמול על אלה, ודיברנו על איך זה שלי עליה, ואמרתי, כאילו, היא לא הייתה, הלב שלי, כאילו, אני מאוד עצובה על מה שהיה, אבל אנחנו היינו נגיד כל הזמן, זאת אומרת, פיזית. זאת אומרת, כל הזמן ניסו לזרוק אותנו לאימא שם, לא יכולנו להחזיק אותנו לאימא שם, היא יודעת שהאימא שם, זאת אומרת, וזה אני יודעת בדיוק על הדבר, אני חושבת שכאילו, אם לא היינו כל כך סגורים על זה שזה דבר נורא חשוב, אז החיים לא היינו תוצאים ככה בגלל. אני גם שמנו במחות שלי שגם עשו את הבדיקה הסינאלית הזאת, והיא אמרה, אני בטוחה שזה מה שעשה את הקושי, ואחרי 3 חודשים עכשיו ישבו את פתאום נרגעה,
היא הייתה צריכה אבל לעבוד מאוד חזק על התיקון שלה, היא ממש הרגישה את החוויה של החרדה ועל פחד, על תינוק קטן שלא מתקשר, אבל היא ממש הרגישה אותה כל כך וכל כך הייתה אבל בטוחה במה שהיא צריכה כאילו לעשות, היא כאילו הייתה תקופה נורא נורא קשה, אבל באמת החיבור הזה והקשב הזה, כאילו דבר תיקון, היא הרגישה שהיא תקנה את החוויה הזאת אחרי 3 חודשים. זה אפשרי. כן, זאת אומרת, בדיקה. שהבן שלי הצעיר עד היום לא תיקן את החוויה הזאת שמשהו עלה, הבן הצעיר שחלה. ואומרים שיש מבנה במוח שנקרא המגדלה. המגדלה, אני אומרת את זה נכון? נראה לי שזה המגדלה. אין מגדלה, זה דמוי שקד, זה המילה הלטינית. איך זה נקרא? המגדלה, באלף. ששם נטמעות החוויות הקשות, הטראומטיות, בתקופה הסאב-לידתית. ואני רואה את זה, אצל לילה. זה קשה לי, אבל כל דבר הוא מקבל מאוד מאוד קשה. אבל המזל הגדול שמישהו תמיד לא אומר, אתה תמיד מתי שאני מדבר איתך, אני מרגישה שהכל נרגע לי. נהדר, אני חושבת שאת מחזיקה אותו. אגב, סתם משהו איזוטרי לגמרי שקראתי לאחרונה פגועי אמיגדלה שהתרחקו כמו מאש מפלואור, כי הוא מאוד אוהב להתיישב על האמיגדלה ולקבע אותה, ופלואור זה לא רק במים המופלרים אלא גם במלח, מלח שולחן. משחת שיניים, הם מוסיפים את זה למלח? מה? כן, שמוסיפים את זה למלח? כן, חומר מונע התגיישות אם אני לא טועה, אבל סתם כזה פריט מידע. כן, וכמו שטל תיארה, לא רק העובר, הילוד יודע שאנחנו איתו, אלא אנחנו יודעים שהוא יודע שאנחנו איתו, ויש למחזוריות הזאת מכריכת מעטפת שמחזיקה את האנרגיה הזו של הבנה. אז אני ממש. טוב, אני מקווה שהבן שלך כאילו תצליח לשים הפלואור בנת. זה שמשתנים, זה מאוד אישי, אני אספר באשקלון, חוויה בלידה האחרונה הייתה, למרות כל ההכנה, אז זה היה ניתוח קיסרי שהגיעו על הראש, והם יושבים ושמים אותו בקופסת פלסטיק הזו במסדרון. אף אחד לא יכול לגשת. ולא, האבא לא שום... והוא היה בפרוזדור. בפלסטיק הזה סגור. זה פה. כאילו, מה יכולתי לעשות? לא, אני לא ממש... אחרי כמה זמן. ואם מישהו ניגש, אז היא אמרה לא. ילדו. פרוזדור. זה אחרי ניתוח, אז שמו אותו בפרוזדור. במעבר. כן, אז לבוש, מכוסה, אבל הקופסה הייתה. הקופסה סגורה. בשקוק. ובהכנה דיברתי על האור ועל האבא, שגם האבא יכול, זה אבא לדעתי, והכניסו אותו לחדר. תראי, זה עניין של אסרטיביות, האבא יכול לקחת, יש לו הרשאה לקחת על הידיים ולבודדו לעבוד. זה עניין שאם אתה בבית. לא, אבל זה עניין של מקום שאת אומרת שמלחיח, ברגע ששמים לאבא או לא משנה את התינוק בתוך אמבטיה, אינטואיטיבית הוא גם, הוא נושא עם האמבטיה הזו, והוא לא פיזית לוקח. את כל כך צודקת. לא, מה, עם החלוקים הלבנים הם דמויות של מטילות אימה. אבל יש להם חוק בבית חולים, אסור לתינוק ללכת, אסור להוביל תינוק בידיים. מבחינת ביטוח. בפלסטיק. אני חושבת שמה שחגית אומרת, יש לו משמעות, כן, לכלים שבתוכם אנחנו חיים. אני מסתכלת על לילך בגלל באמת המקצוע שלה כמייצבת פנים, עד כמה, אתם יודעות, עד כמה המיטה
הרהיט הזה פשוט שנקרא מיטה מעצב את חיי האהבה שלנו. חשבתם על זה פעם? רהיט, כמו באליסה. שתי אותי, אכלי אותי, המכשירים קוראים לנו, תשתמשי בנו ככה. המיטה של חדר לידה, שכבי עליי, כל מיני כלים שפשוט קוראים לנו להשמיש אותם בדרך, כמו שהטבע רגיל, כמו ששר איינשטיין, כמו שהטבע רגיל, כן? אז האקווריום הזה, פלסטיק, אתה רואה? אקווריום מפלסטיק עם גלגלים. יש עליך כוחות אדירים, מכבש, אז אני אקח אותו ככה, כי זה נועד. זה באמת, אלה כוחות תרבותיים אדירים שמופעלים עלינו, אלה מכבשים. שלכאורה, קח את הילד שלך. לא תיקח את הילד שלך. כי אסור להוציא אותו משם לסיבות. עוד רגע, עוד לפני שאסור, אנחנו אפילו לפני שצעקה עלינו מיילדת אסור. אינטואיטיבית את לא תקשי לה. בדיוק, אנחנו רואים קופסת פלסטיק עם גלגלים. מה? זה סטרילי, זה אחרי ניתוח. זה ועטוף. כל עטוף בסגילים שיש להם את הלוגו של הבית חולים. חדר ניתוח. וזה בכי נורא הדבר הזה, מותר להניח בפנים רק את ה... היום? טוב, אז כן, אלה באמת כוחות נורא חזקים, צריך לשים עליהם לב, כי הם כמו מגנטים אדירים לתודעה שלנו. אנחנו לא מבינים עד כמה הנוכחות הזו משפיעה עלינו, אבל היא מאוד חזקה. אבל רגע, בעניין הזה, הרי אמרת חנה והכל, ודיברנו כמובן על תוכנית לידה, למה לא לכתוב תוכנית לידה גם לקיסרי? זה יכול לעזור או שיש כמו נהלים של שלב בפרוזדור בקופסה? ותוכנית לידה יותר משזה עוזר לצוות, זה טקס ששותפים בלידה אורגניים, האמא כן, אז האבא ידע מראש, הוא יכול להרים אותו. אם כתוב, כן, כך כתוב, אני לוקח את התינוק על הידיים, יש אפילו מנסה שמחכה, עוד כלי שקושר אותך לאיזושהי ציפייה, אז הוא בהחלט יכול לתרום לסיכויים שהתינוק הזה יהיה על אבא. הטרגדיה היא שלאבא אין מיטה והוא לא יכול לשכב ולהניח עליו את התינוק לחיים. למרות שהאבא יכול, אם הצוות בסדר, הוא יכול להצטרף לאמא ולשכב לידה על מיטה, זה סיפור. טוב. טוב, אז זה בעצם השקף של המודל ההורמונלי, ולא כדאי להשתמש בשפה הזאת כדי להכריח את לייבובן. ועכשיו אנחנו מגיעות בעצם לאיזושהי ליגה שבעיניי מאוד מאוד משמעותית, שהופכת את הישות השלישית מאיזשהו מבוגר שטבע מסקנצ'יק שצריך להציל אותו כי הוא טמבל, הוא לא יודע מה החיים שלו, הוא לא יודע לעשות את החיים, הוא לא יודע לעשות את המדדים הביופיזיקליים שצריך, הוא רק מין כזה שבר כלי מסכן שלו לא יודע לעשות, הוא רק עלול לפשל. לקחת ולהעביר אותו למקום אחר, למקום של פיזיולוגיה שיודעת היטב את העבודה, של תודעת גוף נפש, של מסוגלות. זה בעיניי הלב, אבל כל אחת מאיפה שנוח לה, איפה שהיא מוצאת את הלב שלה, זה גם יהיה הלב של הנושא שהיא תדבר אותו. אז ככה, אני אתחיל אולי טוב. אנחנו מכירים את המכניזם של תנועות עובר, ואז אנחנו רוצות לדבר על מנגנוני תמיכה הורמונליים ופיזיולוגיים. אז קודם כל, רפלקס וגאי. לחץ הדרגתי של צוואר הרחם בראש התינוק, סליחה, עוד לא, זה בכלל זה מוורנה שמיט, ויש כאן היבט משותף של רפלקס פרגוסון וההשפעות של לחץ צוואר הרחם על ראש העובר, וורנה שמיט מדברת על זה. היא אומרת שלחץ הדרגתי של צוואר הרחם על הראש מגלה את המכניזם הביולוגי של הסתגלות עוברית, כן? עזבנו לרגע
את הקולטנים לאוקסיטוצין שמשפיעים על הרחם של הסיגנלים במוח, שמפריש עוד אוקסיטוצין והפרשה מקומית של אוקסיטוצין, ומה הוא עושה לעובר? הוא גורם לשחרור אדרנלין, פי 5 אצל מבוגר אקטיבי, המגן על העובר מפני היפוקסיה. מה זה היפוקסיה? מחסור בחמצן בדם. מנתב דם לליבו, מוחו וכליותיו, מגביר מטאבוליזם אירובי, יצירת שומנים מסוכרים ואנארובי. מטאבוליזם אירובי זה מטאבוליזם שמתוכח בחמצן, מטאבוליזם אנארובי שלא מוכח בו. הופך גופי קטון למקור אנרגיה מוחית. מה אלה גופי קטון? למדנו את זה עם תומא קראוזה. זה תוצר שיש לנו עבודה שרירית מאומצת מאוד. נוצרת תגובת קטון, משתחררים לנו לדם חומרים דמויי אצטון, גופי קטון, שהם בלתי ניתנים לעיכול במטאבוליזם הבוגר שיש לנו, אבל הישות השלישית כן מסוגלת לתהלך אותם ולהפיק מהם אנרגיה למוח. מגדיל ייצור חומרי אנרגיה, מגרה את השומן החום. שומן חום זה שומן שאגור בצורה מאוד דחוסה, מאוד קשה לפירוק, ואדרנלין, יחד עם מן הסתם הורמונים נוספים שמגורים כשנוצר לחץ מכני של צבא הרחם על ראש העובר, מאפשרים את הפירוק של השומן החום. להפוך שומנים חומים, כלומר דחוסים וקשים מאוד לפירוק, לזמינים, כלומר ניתנים לפירוק לסוכר. רפלקס וגיים. גירוי עצב הטועה מפעיל מערכת פרסימפתטית, אנחנו יודעים זו שאחראית על עיכול, על תפקודי רגיעה, מוריד קצב פעימות לב, וזאת הברדיקרדיה הפיזיולוגית, שזו ההורדה של קצב פעימות הלב בזמן נתון. מדברים על תוצאה שהיא מספרית ממוצע. עכשיו, לעובר יכולות אנדוגניות רבות, מיומנויות מוטוריות. אנחנו מדברות על הדחיסה שהרחם מפעיל על העובר, אבל מה, הוא שוכב שם ולא עושה כלום? הוא מותח את עצמו חזרה. ואז לאן הוא נמתח? קדימה. זאת ההתקדמות. קפיץ כזה. הרחם, בדיוק, הרחם לא רק דוחס, כן, התפיסה הזאת שהעובר הוא מין יחידה נוקשה, מין מסה שאתה מתקדמת, זה לא ככה. יש לנו קיבוץ, והעובר מגיב אליו, הישות השלישית מגיבה. דחסו אותי, אני מתמתח. ומה זאת ההתמתחות הזאת, אם לא התקדמות? אז זאת מיומנות מוטורית, לדחוף את עצמו לעולם באופן פעיל. ההתקדמות שלו גם אחרי הציר, זאת אומרת, בציר עצמו הוא כאילו... הציר דוחס אותו. אחרי כן, כאשר רווח לו, התמתח. טבעי ביותר. מה? טבעי ביותר. ביותר. חושים המאפשרים הסתגלות ולמידה בתוך כדי תהליך. כן, אנחנו תופסים את העובר כמשהו חד-ממדי, פסיבי, הוא כל הזמן אותו דבר. מקסימום הוא מוריד לנו דופק, מקסימום הוא עושה לנו ככה וככה וככה, הוא מוריד תנועות עובר. זה לא ככה. הוא עושה דברים תוך כדי תהליך. התהליך, צוואר הרחם לוחץ עליו, הוא מגיב, הוא לומד, הוא מסתגל, הוא עושה דברים, הוא שם, הוא נוכח. כשיש חלילה, נגיד, שהחבל טבור סביב הצוואר שלו, הייתה לנו הרצאה מצוינת של טל, ואנחנו כבר לא אומרים חלילה על חבל טבור, ברוך השעיר לעזאזל המצוי. לא, הוא לא מצליח להתקדם, החבל נעשה... אם הוא קצר מדי. בדיוק. אבל על פי רוב זה לא עד כדי כך משמעותי. לא, הוא לא הצליח להתקדם, היו מקרים שהוא פשוט לא הצליח, והוא הלך וחזר, הלך וחזר. הלך וחזר, זה לא בעיה. הלך וחזר איפה? ראו אותו מחליק, זאת אומרת, ראינו אותו יוצא. ראיתי את כאילו קראונינג וזה, זה הלך וחזר בדרך כלל בכלל לא קשור, כאילו... הוא לא התקדם. זה לא הסבר שלי. ואז היה ירידת דופן, לא במקרה של הבת שלי. במקרה של הבת שלי, הוא יצא עם חבל טבור ענק, קשור עליו 3 פעמים, אבל היה מספיק אורך. היה מספיק אורך. כן, אבל לא יודעים באמת שזה חבל טבור, גם במקרה של המון פעמים, זה היה לידה ראשונה, שהוא הלך וחזר לחצר? כן. כן, זה
קורה, זה מאוד נפוץ לנשים כן, שחזר זה דרך המכניזם כלל. של התקדמות ונסיגה הוא אופייני ללידה. כן, אבל ברגע שיש מצוקה וכבר שמו את הניתוח אני לא יודעת מה היה הפנימי. הסיפור הספציפי, אבל המסקנות המחקריות לגבי חבל דבור כרוך הוא שזה מאוד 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 נדיר שהחבל דבור באמת לא מאפשר יציאה, ואז יש דברים שאפשר לעשות. הלך וחזר והלך וחזר זה קשור להתקצות של שרירי הפרינר? בסך הכל רצפת האגן היא רקמה שרוצה להישאר סגורה. היא לוחצת על התינוק מצד אחד ומבחוץ, הרחם לוחץ מצד שני, אז יש איזושהי דיאלקטיקה של התקדמות ונסיגה, התקדמות ונסיגה. מבינה, יש למעשה, הלחץ הוא גם מרצפת האגן, אבל ברגע שיש כבר... וגם מכיוון הרחם. בוודאי. נכון. אז אני חושבת שההתקדמות והנסיגה זה בגלל שהפאסיות אולי לא מתרחבות אחת. יש הרבה מאוד גורמים. גם שיש טונוס שאומרים חזק בפרינר. יכול להיות גם הטונוס של השרירים וכל הרקמות והפאסיות והשרירים מצד אחד. ומצד שני, הכיוון של הרחם, שדוחס מצד שני, הוא בא, רוצה להתמתח, דוחסים אותו, רוצה להתמתח. אז יש גם את היכולת הזו שאנחנו לא מתייחסים אליה, אבל גם לישות השלישית יש אינטרס לצאת. והוא לא רק אינטרס בעלמא, הוא אינטרס שבא לידי ביטוי בכך שהוא מתמתח. אבל אם הוא מוריד, מה שרציתי להגיד למעשה זה שאם הוא מוריד דופק, אז הוא אומר, אני מודיע, אני במצוקה, אני לא מצליח. רגע, שנייה. זהו. הורדת הדופק היא לא בהכרח סימן שמראה על מצוקה. כשאנחנו ישנים, אנחנו מאוד מורידים דופק. כשאנחנו במצב מנוחה, האם זה בגלל שאנחנו במצוקה? לא. לא. גם עובר, גם ישות שלישית, מורידה דופק כשרפלקס וגאלי שלה מופעל. רפלקס וגאלי זה רפלקס שמופעל על ידי גירוי של עצב התועה. זה עצב שיורד ממרכז המוח, דרך החך, הלסת שלנו, באזור צד שמאל, הוושת, עד הקיבה והלב. זה עצב התועה. הוא מגוון מאוד במהלך הלידה, ואגב, כשאנחנו עצמנים מאוד ואנחנו אוכלים, אנחנו פשוט מגרים אותו בצורה מכנית על ידי האכילה. הרבה פעמים שאנחנו עצבנים אש, מה אנחנו נעשה? אנחנו נתחיל לאכול. אנחנו פשוט נוגעים בווגלי, בעצב הווגוס שלנו, ומפעילים את הרפלקס הווגלי. נוצר לנו קישור תרבותי, מדיקלי, בין דופק נמוך ובין מצוקה, להפך. המצב הפיזיולוגי הוא שככל שאנחנו יותר רגועים, הדופק שלנו עובר. אבל, כשאנחנו כצוות חדר לידה צריכים לתעד את ההחלטות שלנו ולהסביר למה עשינו כך וכך, כמובן שהירידות בדופק הן מסוכנות. אבל ירידה של דופק היא לא בהכרח סימן מצוקה. הפיזיולוגיה שלנו בדיוק הפוכה. בגלל זה שאלתי אותך קודם כשסיפרתי את המילה של הדת שלך, כשהיו האטופים, זה היה בשלב השני, כי זה אפילו, נגיד, קרן רביטין שהייתה כאן, שהיא מלמדת מיילדות, שהיא מיילדת ועושה קורסים מיילדות. זה מוכר להם כמשהו פיזיולוגי בשלב השני. כן, אני גם לא מוטרדת מזה, כי זה מיד חזר, גם המוניטור פשוט זז. ברגע שהרופאה, הרי הקפיצו רופאה, ברגע שהרופאה החזיקה צמוד את המוניטור, פנטסטי היה. ברגע שלקחה נשימה עמוקה, הכניסה יותר חמצן, הכל היה בסדר. אבל היא יצאה עם חבל טבור, אני לא נבלתי, ראיתי אותו, מה זה, 3 פעמים, טוק, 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 יוריד, אבל היה לו חתיכת אורך, עם כל זה הוא יצא גם השיליה יצאה, היא לא הספיקה להבין, פתאום השיליה יצאה. לגמרי. אבל את מספרת משהו מאוד יפה, אבל זה באמת קשור לניסיון שלך כדולה, את עשית מה שנקרא החייאה. מתי? כשאמרת לקחת משהו. את ביקשת ממנה לקחת הרבה אוויר כמו לצלילה, נכון? הגברת את אחוז החמצן בדם. נכון. אז עשית למעשה משהו כזה, היא קיבלה גם חמצן מבחוץ. כן, כשהיא ראתה שזה עוזר, אז היא אומרת לה, אוקיי, אז בואי נעשה. כשהיא ראתה שאמרתי לה נשימה וזה, היא אמרה לה, אוקיי, אז אני רואה שזה עוזר, בואי תקחי ליתר ביטחון גם את המסכת חמצן. מעולה. אז זה מה שנקרא החייאת
יודעת או חוכמית, שזה מושג קצת לא יודעת, אבל זה מה שעשית. אז הנה, עוד, אנחנו דיברנו הרבה על נשימה, ואנחנו לא בדיוק מרגישות לגמרי נוח עם כל ההיבטים של ללמד נשימה ככה, אבל הנה את מראה בצורה מאוד יפה ופשוטה על נשימה בלידה, איך החזרת מוניטור. איך נקרא מושג שהמיילדת אחרי שלב ההכתרה הן מכניסות את שתי האצבעות ומגיעות כאילו לכאן ואומרות לה לא לדחוף, לכבות נר. הן קוראות לזה איזשהו מושג, את יודעת איך זה נקרא? מכניסות את האצבעות כאילו לצוואר. בטח יותר עושות יותר עיסוי פרניום, זה יותר לא, קטע שהן הן לא קוראות רוצות לזה להיקרע. מושג, אני לא הגעתי... הראש כבר בחוץ? אז רק ממש שלב ההכתרה, לא כי הם לא לגמרי רוצים בחוץ. שבדרך כלל שזה ייקרע, אז לא. שהיא תלחץ. היה לי יולדת שהתינוק נולד עם הידיים ככה, אפילו לא ככה, שתיהם ככה. ואז בשלב הזה, אז היא אומרת לה, אני לא מוצאת את אמרו לי, זה נקרא צווארון, כמו צווארון, משהו כזה, יש לזה ראשי מקצועי. שכחתי את השם. הסתכל אומרת לה, אני לא מוצאת את זה, בואי תנסי גם את. והזכירה לה מיילדת אחרת, וגם היא, כאילו, לא מוצאת את החלק הזה, כי הוא היה עם הידיים ככה. בטח היה מאוד מרגיע לאמא, לשמוע. מה? בטח היה נורא מרגיע. כן. ואז פתאום ראינו את הבליטות פה של כף היד. על הפרינאו? כן, אז אני אומרת לה, זה הידיים שלו. היא אומרת, אוי, נכון. וואלה. אז הידיים היו ככה? כן. ותחשבי, מפתיחה של 3.5 סנטימטר, זאת ילדת שהתכוונה ללדת בלי אפידורל, 3.5 סנטימטר, היא כמעט לעשה את המעקש הברזל של המיטה, היא מיד לקחה אפידורל, וכולל האפידורל, היא פשוט התקפלה במיטה. ורק אחר כך אמרתי, אוקיי, עכשיו זה ברור לי, תחשבי שכל התהליך של הלידה הוא היה ככה. וואלה, אתגרי משהו, והצליח לצאת דרך וגינה? כן. כולל כתפיים? כולל כתפיים שעשו ובלי סינות קרע. יחד? ובלי קרע. ובלי קרע. כלום. פנטסטי. נהדר. ועוד שתי ידיים על הראש, אני לא יודעת. תחשבי על ההיקף, היא מגדילה את ההיקף. פה הכתפיים ככה. אבל לגבי היציאה, הן לא תמיד משעות את זה כדי שזה לא יהיה לחץ על ה... שהן אומרות את הפוע הזה? שהן תמיד אמרות כאילו להמתין, לחכות... אחד יש איזה שם, אני אשכח את יש זה. דחף לחיצה והן אומרות לא ללחוץ. כן. וזה לכבות נר, כמו לכבות נר, אני רוצה לעשות את וזה זה. בדרך כלל בשלבים מוקדמים יותר, בשלב מעבר שיש לאישה דחף לחיצה, שאני משערת שהוא בא כדי להרחיב, כדי להגביר את הפלקס פרגוסון. זאת אומרת, יש לו תפקיד פיזיולוגי, אבל אני ראיתי לא פעם שב7 סנטימטר אישה עושה את זה כמה כאלה, למרות שהן לא מתנגדות לזה, אבל אני לא יודעת מה נכון. באמת לא נראה לי שהפיזיולוגיה עושה שטויות בשלב הזה, אם אישה רוצה... לא, כאילו שהן בודקות פה. אמרו לבת שלי, הראש גבוה, אל תלחצי. דחף היה? שמקביל למילה דווקא צווארון כשראש גבוה אני מוצאת מאוד כאילו שהן נוגעות לו בצווארון. להוריד אותו. כן, בסדר. כאילו זה מדע. לא יודעת. ואז נשימת כלב עוזר? כן, בגלל שאת לוקחת נשימות הידיים, לא כל פעם לשם. את לא יכולה ללחוץ באותה צורה שאת לוחצת כשאת רוצה מסותרת את האוויר, את מוסיפה איזשהו נפח לחלל הבטן, ואז כל האיברים הפנימיים כבר נמצאים במצב נמוך יותר. ואז את מפעילה לחץ, ולחץ בערון לוחץ החוצה וקדימה, בצפת האגן קדימה, במקום שהיא בעצם תיסור. טוב, יש לי שאלה. אולי תדמי, אבל כשאת מלמדת נשים את חמשת הכלים להזזה, בכלל ראשון זה מרגישה דחף לחיצה לא הולכת לשום מקום. יכול להיות דחף לחיצה מוקדם. כן, אבל אני מדברת יותר על דחף, בדרך כלל נשים שמרגישות דחף ללחוץ, אלה נשים בלידת בזק שפתאום מרגישות איזשהו דחף ללחוץ. אני
בכלל לא נתקלתי בנשים שהרגישו דחף ללחוץ בבית, ושילדו אחרי זה בבית חולים. זאת אומרת, מעצם הגדרתה לידת בזק, לא אמרתי את זה, היא כזו שעוברות שעתיים או פחות ברגע שהאימא מרגישה עד הרגע שהתינוק בחוץ. אז זאת הגדרה של לידה. אז כאילו זה לא מצב שהיא בבית והיא בשלב, זה פשוט כאילו... פחות אחד משעתיים? הדברים הראשונים שהיא מרגישה זה לחץ. בדיוק. היא לא יודעת שהיא שם, שהיא מרגישה. זה מתחיל עם זה, עם הלחץ. כן. אני ילדתי כמעט בשלבים. התחלתי ללחוץ, ובאתי בחוץ, אומר, בואי. אני יצירי לחץ, וחשבתי שיש לי יציאה. כן, הרבה נשים אומרות, אני צריכה קקי, ואז אני יודעת שיש פה לידה. נכון. כי זה אותו לחץ, אותו גירוי, על אותו עצב, תחתון, בבטן, היפוגסטרי. אוקיי. אין לנו עוד המון זמן, ואנחנו נעשה את זה את השנה במפגש הבא. בשבוע הבא אנחנו נפגוש את דוקטור ועורך הדין של הרב קינמחן, נפגוש את החלק השני של היום, ואנחנו נמשיך ללמוד יחד. אנחנו נלמד, אם אתם רוצות ללמוד עד 3, אני מאוד אשמח, אתן יכולות להישאר. אז אנחנו נמשיך, ומה שאני רוצה לעשות לכם, מה התנדבנו אומרת לי? מה? לא סיימנו את השיעור של התנועה? של התמוחות, שדיברנו על כמו שהראית למשל על החוויה של ההליכת ברווז, כאילו זה היה בסוף שיעור לפני שלושה שקולים, שהבאתי את המשקולת, אוקיי, איפה? ושכבת על הצד, ואמרת לעבור על זה עוד כן. על איך במובר סרטון מצוין. את אמרת שנרחיב את זה. רק התייחסנו לעמוד השדרה כמשקולת, לעמוד שדרה של העובר, סבבה, אז נמשיך. אבל לא סיימנו. האמת היא שיש שם עוד חלק קטן יחסית. זה גם היה אני לא יודעת, אולי זה היה בסוף השיעור רגל אחת, זה היה מאוד... אז נעבור על זה, זה לא בעיה. נעבור על זה, בסדר? אז אנחנו נעבור על זה. זה בעצם שתי שיטות, אחת של המוסלמי המתפלל, שאנחנו רוצים לצאת מאופי, והשיטה השנייה זה שכיבה על הצד, בעצם המוסלמי בעצם מישהו. האמת היא שרשרת פנינים כזאת שאלה, אני אביא אותה שוב. מה, יש דרך לצאת מאופי? כן. יש מישהי בירושלים שהיא מדהימה, כאילו, כל מיני פטנטים יש לה. שמה היא? פגשתי אותה פשוט באחד הכנסים, איזה דולה מירושלים, שיש לה גם כן איזה מאגר של פטנטים, איך להפוך הכוז, איך... מדהים. כן, אמרתי שאני אסע אליה, לא יודעת, יש לי את הרשום משם שלה. אוקיי. טוב, אתם יודעות מה, אני לא אקדים את המאוחר, אני פשוט... דרך אגב, את יודעת הכושיות העבריות בדימונה עם יולדות אנסיסטים? זה נחשב אנסיסטים? אני יודעת, ערכתי את האידליה. כן. תוכנית לידה. היא נחשבת זה לידה אנסיסטית? כאילו, אבל יש שם מישהי. כאילו, הם תמיד ביחד. לא, הן עושות לידה אנסיסטית ביחד. ביחד. זאת אומרת, הן מילדות, הם רק שם. הן הרבה מאוד חופש. לא, הן עושות מה שהן דורשת. טוב, אני רק רוצה שתראו מה יש לנו הלאה, שתקבלו כזה מרץ. אתם רואות את הדבר הזה? לשם אנחנו הולכות. בעצם לטקס קבלת פנים לילוד. וזה מחכה לנו במרחק 3 שקופים. יש שדומה. כן, לצלוח עוד את החומר, שהוא לא פשוט, אבל הנה, אנחנו מגיעות לשם. וזה יפה. הבת שלי בהיריון, כל פעם שהוא היה מגאה, כי הייתה עושה לו עם הקערה הטיבטית, דונג, דונג, והוא היה נרגע. עכשיו שילדה שמה את הדיסק, יש דיסק שלי, הוא ככה נכנס. הרופאים היו נכנסים לחדר, הכל היה מורשע, מהצלילים של הקערה הטיבטית, הוא אמר, הכנסנו את כולם לשנתי ככה. אז הוא יצא לצלילים שהוא... רגיל עליהם.
זה מאוד יפה להביא הרגלים מהבית לחדר עבודה. אז הנה, אמרתי לכם שיהיה דיון מונחה משימות. אז בואו נספיק עוד את שני שקפים האלה. למרות שאחרי שאנחנו עובדות את השקף על... אתם יודעות מה? אני אעשה איתכם הפוך. אני דווקא רוצה לקרוא לכם איזשהו ציטוט מספר שאני מאוד אוהבת ושמיכל בונשטיין הכירה לי, שנקרא ערפילי